אתה רואה אנשים נהרגים, נשרפים, ילדים נחטפים. אתה יודע מה זה, זה חיות, בן אדם נהפך לחיה הכי גרועה שיש על פני כדור הארץ. אנשים רוצים לחיות, להתפרנס, לא רוצים מלחמות. אתה מפחד גם שיהיה פה בלגן בין יהודים לערבים? לא יהיה. פה אני מדבר ספציפית על רמלה. לא יהיה. חיים, אתה מפחד כל הדיבה. יש סיאסי, בחקי סיאסי. שנתיים וחצי אחרי שומר חומות ואחרי אותם אירועי דמים בין יהודים לערבים בערים המעורבות, הגענו ללוד ורמלה בצל המלחמה שמתרחשת בדרום, כדי לבדוק מה שלום כולם. מה אתם עושים כשיש פה הזקות? מקרר? אנחנו חיים פה במסעווה. מקום שזה אישי, ערבי יהודי. אני תמיד נסן עומרי. כאן היק, אבל ما كانش لهي الدرجه يعني الصنعه والهذا اشتا متخزه بين اليهودي والعربي العربي مرجيش اذا من صعد اليهودي واليهودي مرجيش اذا من صعد العربي יש ציבור קיצוני ויש ציבור יותר מתון ורגוע אבל אנחנו מאמינים שמתי שזה יתפרץ כנראה עברתי כמה וכמה מלחמות הייתי קצין בגולני איך אתה מרגיש בימים האלו קשה קצת הייתי אומר קשה הרבה אבל אני לא מותר לחומוס של הבוקר. השוק, השוק ריק. 10% מהעבודה שקיימת. אנחנו עובדים רק בשביל הוצאות, ארנונה, חשמל, דברים כאלה. אבל להרוויח אין מה, שלחתי את הפועלים הביתה. הלקוחות לא מגיעים. הרבה שלא פתחו, אלה מהערבים, יש הרבה, אתה רואה, רוב הערבים לא פתחו. אין פה אף אחד. במלחמה היו אנשים, עכשיו עוד יותר טוב, ולא היה בכלל... אנחנו חיים איתם כאן ביחד, יש יחסי שכנות די טובים, לא נעים להם, אני בטוחה. כל הסיטואציה הזאת לעמוד מולנו ולהסתכל עליהם, הם לא בחרו את זה. נקלעו לתוך המצב הזה, גם אנחנו. כערבי, לא, עדיף לא להגיד דברים היום, אבל כן, המצב לא טוב. אני בן 42, אני מגיל 12 במסעדה. אני דור שלישי. לא חווינו חוויה כזאת עד עכשיו. מצב חרה. כולנו חשודים. אני מבין. אני מבין את הפחד ואת הלחץ של הישראלים, היהודים. ואני גם לחוץ. אני גם חלק מפה, אני גר פה. אני לא ישנתי 10 ימים. יש לי חברים יהודים, ישראלים, שגדלנו מגיל כיתה א' ביחד, שהם מגויסים כרגע. יש לי משפחה גם בעזה. אני דואג לכל הכיוונים. עכשיו בפייסבוק, כל החברים הערבים שינו את הלוגו שלהם למעלה לשחור. שחור זה בלי טקסט, בלי כלום, זה אבל. כולנו באבל. אתה יודע מה יהיה הסוף של המלחמה הזאת? בסוף יישבו על השולחן, יחתמו ויעשו, ויגיעו להסכמים, וזה יקבל כסף, ויבנו את עזה, ויבנו את הקיבוצים, זה הסינריו הטוב, והכל ייבטר. אתה באמת מאמין בו, אבל? אין דרך אחרת, הסינריו הרע, זה סוף העולם. אני ניהד, קוראים לי, ואני מהמקימים של מידברן. מההתחלה, וחצי מאלה שהמסיבה חברים שלי. חצי מהאנשים שהיו במסיבה, חצי מהם אני מכיר אותם, חצי מהם, ויכול להיות שהייתי שם במסיבה עם הילדים שלי, וזה לא משנה. באותו זמן יש לי משפחה מאוד מכובדת ומאוד מוכרת בלב עזה, בשכונת רימאל. לא מעורבים שום חמאס ושום פתח, רוב ערביי ישראל, כאילו. אותם מילים שאנחנו אומרים ליהודים, אנחנו נשמעים פרו-פלסטינאים. כשאתה מדבר עם הערבים, אתה נשמע פרו-ישראלי. אז איפה אתה רוצה שאני אהיה? אני לא פה ולא פה. שקט פה כאילו יום כיפור. כולו הזה בגול אנא חרם. العنتريه هاي مش لازمه اقعدوا تفاهموا حلوا مواضيعكم ازعش تحكي ايش اللي حماس اللي لا للكل انا بحكي مش بس لحماس بحكي للكل الخساره مش بس لحماس الخساره وهذول الخساره وهون في خساره مش حرام هاي كل الناس تروح هيك على الفاضي حرام אתה מפחד שיהיה פה כמו לפני שנתיים, נחיל ברגל? לא,
לא נראה לי שיהיה בלגן פה. אני צריך להשקיע. ברור שהאמן נפגע, אבל הרוב יוצא השלום. יותר הזדדים כואב הלב. הרם על הילדים. מה חשוב מי? יהודים, נוצרים, מוסלמים, דרוזים. זה כולם. גם פה מתים, זה גם פה מתים. לא חבל על האנשים האלה. חמאס הרג גם ערבי ישראל, הם לא עושים הבדל. בכל זאת אנחנו צריכים לשמור על כולנו. אנחנו מקשה אחת, עם אחד. את חוששת עכשיו, יש פחד? צריכים להיות ערוכים. אי אפשר לדעת מה כל בן אדם יש לו במוח ועל מה הוא גדל. איפה שיש הסתה, תמיד זה מחלחל. אני מאמינה בדיקויום, אני מאמינה באנשים טובים. וקבענו עוד שנחזור להיות מה שהיינו לפני זה, ולא בפחד הזה שאנחנו נמצאים בו כרגע.